שימו לב גולשים יקרים, הגרסה האחרונה של בובה בנאי. אמא, תראי לנו איך את נראית. לידיעתכם הורים יקרים, קלטת DVD תצא בזמן הקרוב. קלטת DVD, איזה חכמה יצאתי. DVD מעודכן יצא בזמן הקרוב. זה בכלל לא שלי, זה לא מעניין. זה מוכן. שימו לב, בובה בנאי. זה עוד לא מוכן חמוד. יש. בובה בנאי. כן, כן, כן. בובה בנאי. כן. אני ביצעה בחזרה. הרבצת לי. גילה בואי זה מוכן. שימו לב, שיפוצים. תמורת סכום נאה יכולה לעבור מבית לבית. בבית הזה זה בחינם, אבל תראו איזה עבודה היא עשתה פה. אני מוכנה להראות לכם גם את הסלון. ברגע שנתקין את הנברשות. ואפשר גם לכלול את הכלבה בדיל הזה. ולא התכוונתי לזאת שנובחת. רגע, ליאם רגע.